חברים וחברות, חברות וחברים, מה שלומכם? כל מי שחזר אלינו, כל מי שהצטרף אלינו, שיעור מספר, שיעור קצר, כל שנים וחמישים מספר 4, יוצא לדרך. אני דרור שמעוני, ותודה שהצטרפתם. היום מה שרציתי להראות זה 4 ליקים, 4 פרזות על 2-5 מז'ורי. פעם שעברה, לפני שני סשנים, דיברתי על 2-5 מינורים, סגנון של ג'יפסי ג'אז, והיום אנחנו נדבר על 2-5 מז'ורים. כדוגמה, אני אקח את הסולם של לה מז'ור, זה יהיה בסולם לה מז'ור, וה-2-5, רק כדי להעביר רגע את ההרמוניה, לפני שאני אתחיל להראות את הליקים, ה-2-5-1 עם ההרמוניה, זה בעצם יש לנו B מינור 6, בדרך כלל B מינור 6 בג'יפסי ג'אז, שזה הולך... אוקיי, אחרי זה יש לנו את הקורד E7 או E7-9, קלאסי, ואז נפטר ל-A מז'ור 6 בדרך כלל, אנחנו מגדלים, אנחנו נגנים את ה-A מז'ור 6, יש פוזיציה מאוד, מאוד כאילו של הג'יפסי ג'אז עם האגודל פה, והאצבוע הוא בעצם האצבוע של כמו אקורד E, פתוח, E מז'ור, עם הזרת פה על ה-6, בעצם הסיל פה דיאז עם הזרת, ויש לנו את, את האגודל שהיא סוגרת לנו את הבאס. בכלל באגודל יש הרבה שימוש בג'יפסי ג'אז, אז כדאי להתרגל לעניין הזה, באופן כללי גם בבלוז הרבה מנגנים עם האגודל, זה האצבוע, אז אם אני מנגן את זה פעם פעמיים ברצף זה יישמע ככה. אוקיי, זה 2-5-1, קלאסי של הג'יפסי ג'אז. כמה דברים לפני שאני אתחיל, רק מבחינת הקונספט, אני בג'יפסי ג'אז באופן כללי כדאי להסתכל על ה-2-5 הרבה פעמים כיחידה אחת, לאו דווקא לפרק את זה ל-B מינור ואז ל-E7, ל-2 ואז ל-5, אפשר גם להסתכל על זה כיחידה אחת, ואז כאילו כל הליקים שאנחנו מכירים בעצם נגיד על במקרה שלנו על E7, אז הם באים לידי ביטוי גם על ה-B מינור 6. כנ"ל לגבי ה-B מינור 6, אנחנו כאילו יכולים לנגן במקום E7, אנחנו יכולים לנגן גם B מינור 6 all the way, את הארפג'ו, את מה שאנחנו מכירים. זה דרך אגב הארפג'ו של B מינור 6, מי שלא מכיר, יש פוזיציה, יש כל מיני פוזיציות, אבל זה אחת המוכרות. יש לנו B, רה, פה דיאז, יש לנו אחרי זה סול דיאז, B עוד פעם, רה, פה דיאז, סול דיאז, B ורה. וכאילו הארפג'ו של ה-E7, שזה E, סול דיאז ו-C ו-B כאילו, וגם רה, זה בעצם פחות או יותר כלול בתוך ה-B מינור 6, חוץ מהציל E למעשה. הציל E הוא גם הוא השורש של ה-E7, אז בעצם אם אני מנגן הארפג'ו של B מינור 6, אז זה בעצם כולל לי את ה-E7. כל מיני רעיונות כאלה שאפשר לנגן על הפוזיציה הזאת. אוקיי, אז זה לגבי הרעיון. עוד דבר קטן לפני שאני מתחיל, זה שאפשר לנגן הרבה פעמים במקום המז'ור 7, במקום הדרגה החמישית, במקום ה-E7 במקרה שלנו, את הרביעית מינורית, שזה יוצא ממש יפה, במקרה שלנו זה יוצא רה מינור, או רה מינור 6, אם רוצים לנגן את הארפג'ו שישמע כזה ג'יפסי, אז חשוב לזכור, חשוב לקחת את זה כרעיון. יש עוד מלא רעיונות, מלא דברים שאפשר לנגן על 2-5, אבל בעיקרון זה אחד מהם שהוא גם לדעתי אחד המלודים, אחד היפים, זה נגן על דרגה רביעית מינורית. 2-5 במקום ה-5, רה מינור או דרגה רביעית מינורית, ואז לפתור את זה ללה, לדרגה ראשונה. זה יוצא מאוד יפה. אני אתן דוגמה, יש לנו את הדוגמאות שלנו. אז נתחיל. פרזה מספר ראשונה יוצאת לדרך. הפוזיציה שלנו היא דווקא באזור הזה של הצוואר. אגב, אני מזכיר לגבי יד ימין, כל מיטה חדש בדאון. כל מטה חדש בדאון. אם אני עכשיו עולה, אם אני עכשיו בעלייה, אז להתרגל, כל מטה חדש אני מתחיל בדאון, והשאר זה בדאון אפ ממשיך, כאילו אם התחלתי בדאון, הבא יהיה באפ וכולי. אז הפוזיציה, הליק הראשון, נגן אותו לאט פעם ראשונה, וזה יהיה דווקא באזור הזה, ואחרי זה טיפה נדבר עליו ונעבור הלאה. נגן זה שוב.
הראשון, מה שקורה פה בעצם, יש לי פה ארפג'ו של בי מינור 6, כדאי להכיר את הפוזיציה פה דווקא, שאני רק אנגן את הפוזיציה של הארפג'ו, יש לנו תצליל בי, רה, פאדיאז, מיתר שלישי מלמטה, יש לנו תצליל סול דיאז, סי, סי בי כאילו, אחרי זה יש לנו רה, פאדיאז, ויש לנו פה סול דיאז. זה הפוזיציה של בי מינור 6 באזור הזה של המיתרים. אחרי זה אנחנו מה שמנגנים, אז החלק הראשון של הליק זה הולך ככה, זה עלייה כרומטית כזאת, אני נגן את זה לאט, כאילו פא דיאז, סול, סול דיאז, חוזרים לפא דיאז, רה, סי, סול דיאז, פא דיאז, רה, סי, ממש את הארפג'ו. מי פתוח, אנחנו עכשיו כאילו על ה-E7, מי פתוח, יש לנו סול דיאז, זה ארפג'ו, בעצם נגן ארפג'ו של E7, אז יש לי מי פתוח, סול דיאז, C, R, שזה השבע של E, פא דיאז, לה, ואז אחרי זה יש לי כזה סיומת כרומטית, דו לדו דיאז, דו לדו דיאז, ואז ארפג'ו של ה... מז'ור, לה מז'ור, פג'ו של לה מז'ור, יש לנו לה, דו דיאז, מי ולה, ואני חוזר, זה סיומת קלאסית ממש, של, אני חוזר דרך הרביעית המינורית, שזה מה שדיברתי קודם, שזה רי מינור 6 בעצם, אז זה בעצם יוצא פא, רי, סי, לה במול ולה. אז בעצם הפאט, אני נגן את זה פאט פאט, פאט ראשון, פארט שני, פארט שלישי, אני נגן את זה פעמיים ברצף ונמשיך הלאה. אוקיי, זה ליק מספר אחד, נמשיך הלאה לליק מספר שניים. מי שיוצא לדרך בזה אתה. מה שקורה בליק מספר 2, אנחנו ניקח את הפוזיציה הזאת, נדבר על האזור פה של הגיטרה, אני נגן את זה פעם פעמיים, ואז נדבר גם לפרק את זה לחלקים, נדבר קצת, אני מקווה שהכל מובן. שוב, השיעורים האלה זה טיפה לחבר'ה שמתקדמים, שיודעים קצת תיאוריה וארפג'ים, ורוצים לחזק את הסאונד של הג'יפסי ג'אז, מי שמעוניין בג'יפסי ג'אז באופן כללי, או בכלל טיפה להרחיב את מה שיודעים. אז מה שקורה זה הדבר הזה. זה הליק השלישי. מה שקורה זה, יש לנו את ההתחלה, שוב, הפוזיציה שאני משתמש בה זה בי מינור 6 על ה-2-5 בעצם, שהיא נמצאת פה, זה הפוזיציה. אז מה שקורה, יש לנו איזה גליץ' קטן, זה סלייד קטן מהפה לפה דיאז, ואז אני הולך בעצם לתשע של בי, שזה יוצא הצליל דו דיאז, חוזר ארפג'ו, של הבי בעצם, ואז יש לי את הטריק הזה שאני אוהב לנגן אותו, שזה בעצם סול דיאז אוקטבה, ואז מסול דיאז לפה דיאז, ואז מסול דיאז למי, ואז מסול דיאז לרה, וזה בעצם הרעיון. והפרט השלישי של הליק זה בעצם ארפג'ו של לה מז'ור, שיש לי פה לה דו דיאז, לה דו דיאז מי. ואז מה שקורה זה שיש איזה מתיחה קטנה למייג'ור, שזה יוצא במקרה של לה, מייג'ור זה יוצא הציל לה במול, אז כאילו יוצא ארפג'ו של לה מז'ור, מתיחה קטנה ממש מסול לסול דיאז, ואני מסיים את הליק על פא דיאז, שזה בעצם יוצא השש של לה, עם כזה ויברטו קטן, עם כזה להריד את זה. עכשיו בג'יפסי ג'אז יש הרבה פעמים ג'אנגו היה מותח יחסית הרבה לנגן ג'אז, והמתיחות שלו זה כאילו הוא עושה טובה שהוא מותח, הוא כזה מותח בקושי מגיע כבר לתו הבא, וכזה זה נשמע כזה מתיחה יפה, וזה כל הסאונד, זה כל הפיל.
הלוואי ויכולתי לנגן את זה כמו ג'אנגו, את המתיחות האלה, אבל זה כאילו הכיוון. כאילו זה, זה המייג'ור, אני כאילו כמעט מגיע אליו, ויורד עם המתיחה לצליל אחד מתחת לפאדיאס לשש, מסיימתי לשש. אוקיי, אני נגן את זה שוב לאט את הליק, אני מקווה שזה מובן. אגב, אם יש לכם שאלות, תוספות, הערות, אתם מוכנים, אתם מוזמנים ממש, מוזמנות לכתוב לי בהערה למטה, בהערות למטה. אני אשאיר גם את הפרטים שלי כמו תמיד, מוזמנים לפנות אליי במייל, בטלפון. אז אני נגן את הפרזה, את הליק השני. הליק השלישי, אני דווקא הפעם ניקח אותו בפוזיציה של האזור הזה של הסולם. אני הולך להשתמש עוד פעם בארפג'יו של בי מינור 6, אני הולך להשתמש בפוזיציה של E7, של מז'ור 7, וזה שימוש כרומטי ציני, יש שיגידו, סתם, לא באמת ציני, של כזה approaching notes לסיום. אני נגן את זה פעם פעמיים ונדבר עליו, אוקיי? אז הליק הזה הולך ככה. אוקיי, אז מה שקורה פה, נפרק את זה חלק חלק. יש לנו את הארפג'ו של בי מינור 6, שהוא נמצא הפעם בפוזיציה הזאת, שהוא, אני נגן רגע את כל הארפג'ו שנכיר אותו. מי שלא מכיר, יש לנו את הסיל בי עם הזרת, סריג 14 זה יוצא ומיתר לה. אחרי זה יש לנו באצבע מספר 2 את הסיל רה, על מיתר רה. אחרי זה יש לנו פה את סול במול בעצם, או שיקרו לזה פא דיאז, סול דיאז. אוקיי, מיתר הבא יש את הצליל בי בסריג 12. יש את אחרי זה את רה במיתר למטה על אי סריג 10, רה ופא דיאז. זה בעצם כל הארפג'ו של בי מינור 6 בפוזיציה הזאת. עכשיו אפשר להוסיף לדבר הזה את התשע, התשע של בי זה יוצא בעצם הצליל דו דיאז, הוא נמצא, אפשר, הוא נמצא בכל מיני מקומות, אבל במקרה שלנו הוא יכול, אפשר לנגן אותו ונוח לנגן אותו במיתר השני מלמטה בסריג מספר 14, זה יוצא פה עם הזרת, הצליל דו דיאז, אני נגן רק את הארפג'ו עם הצליל דו דיאז עם התשע. סתם שתכירו את העניין הזה. אוקיי, אז הליק מתחיל ככה. אוקיי, מה שקורה פה זה גליץ' כזה, מפה לפה דיאז, approaching note ל-B. אוקיי, approaching note ל-B ו-B, את התשע ו-Re. זה החלק הראשון של הליק. בעצם כשנוחתים על הצליל רה זה אמור לחיות על ה-1 של המהלך של ה-2-5. 1-2-3-4-1-2-3, אוקיי? אז כאילו כל ההקדמה הזאת, כל הריצה הזאת על הצלילים האלה זה בעצם כזה סוג של אינטרו עד שהם מגיעים לרה. הרה זה בעצם ה-2, נופל על ה-2 של ה-2-5. נמצא. זה הפארט הראשון, הפארט השני. אוקיי, הגעתי לרה, אחרי זה אני חוזר ארפג'ו מ-B, C, בצליל C בעצם סריג 12. יש לנו פה סול במול, אופה דיאז, ממש ארפג'ו של B מינור. אחרי זה יש לי עם אצבע 2 את הסיל רה על סריג 12, את הסיל C במזרת בסריג 14, ואז יש לי ירידה לצליל לה סריג 12, לה במול, ואז אני יורד לצליל סול וחוזר ללה במול. אוקיי, זה כאילו, יש פה איזה סאונד מגניב. חוזר ללה במול, ואז אני מנגן פה עוד פעם את ה... חוזר פשוט את הארפג'ו. יש לי בעצם מילה במול ל-C, יש לי את הצליל רה, יש לי את הצליל פה דיאז, יש לי את הצליל סול דיאז, יש לי את הצליל בי.
העניין הוא שעכשיו, במקום ללכת לצליל רי, שזה בא בתור הארפג'ו, אני הולך לצליל רי במול, או סליחה, רי דיאז, או בעצם מי במול, ואז אני נותן את הסאונד, אני מכין את זה בעצם לאקורד הבא, שזה האקורד הדרגה הראשונה, שזה A, מי במול, ואז פא דיאז למי, אני הולך לדו דיאז, לדו בעיקר, רי ודו דיאז, ואז לה, סרג 14, לה במול, סי ולה. זה הסיומת של הארפג'ו, בעצם זה משחק כזה סביב הארפג'ו של לה מז'ור שהוא נמצא פה. הארפג'ו של לה מז'ור רגיל, יש לנו מי, יש לנו לה, יש לנו דו דיאז ועוד פעם מי. אז הליק בעצם הולך כזה אפרוצ'ינג נוט והציל הבא בתור, אז כאילו... אוקיי, אז אני נגן שוב את כל הארפג'ו הזה ברצף, אני מקווה שהוא מובן. אוקיי. מאוד מאוד כזה סטייל ג'יפסי עם, עם החצי טון, עם המשחק של ה-approaching notes. אוקיי, זה היה ליק מספר 3. ליק מספר 4 הוא מעניין. מה שקורה, אני רוצה להתמקד רגע שוב בפוזיציה פה, הנוחה יחסית במרכז הגיטרה. מה שקורה, אני נגן אותו פעם פעמיים ושוב נפרק את זה. שוב עוד פעם. זה הסוף שלה, זה פעם אחרונה ואז אני אדבר עליו. סליחה, נגן את זה שוב. אוקיי, זה היה הליק רביעי. מה שקורה פה בעצם זה שאני מתחיל, אני בעצם מנגן עכשיו ארפג'ו של רי מייג'ור. רי מייג'ור זה כל דבר, רי מייג'ור 7 כאילו, רי מייג'ור 7, יש כאלה שיגידו. אני מתחיל אבל מהצליל רי במול לרי, מיתר הבא פא דיאז ללה, עוד פעם אוקטבה למעלה, רי במול לרי פא דיאז, והפעם במקום ללה אני הולך ללה דיאז או סי במול, שזה יהיה לי שוב איזושהי הכנה והולך לתשע של הבי, שזה יוצא דו דיאז והולך לבי. זה הפארט הראשון. בעצם אני מתייחס לבי מינור 6 כרי מייג'ור, שאפשר לעשות את זה כי זה המקביל המז'ורי שלו. אני יכול גם, טוב, אני נגן את זה שוב. אוקיי, זה הפארט הראשון של הארפג'ו. בעצם התייחסתי שוב לבי מינור 6 או לבי מינור כרי מייג'ור, ואז נותן איזה סאונד כזה יותר עגול, יותר כזה מעניין. הסיומת עם, עם הציר הזה, האוט הזה. אוקיי, הפארט השני של הפרזה, אני נגן שוב את הפעם הראשונה, את הפארט הראשון. הפארט השני, מה שקורה פה זה שבעצם אני חוזר ארפג'ו של רי מינור 6 לכל דבר. רי מינור 6 בשביל כל המהלך הזה, אמרנו קודם בהתחלה, דיברתי על זה שאפשר לנגן דגה רביעית מינורית במקום החמישית, במקום E7, כאילו לאלתר על רי מינור 6, ונותן את הסאונד המלודי היפה הזה. אז בעצם מה שקרה עכשיו זה שניגנתי את הארפג'ו של רי מינור 6, שזה דגה מינורית, על ה7, ואז זה נותן לנו את הסאונד, אני עליתי דרך הארפג'ו הזה ונותן איזה סאונד מאוד יפה כזה. אז זה בעצם מציל B או C ללה, לפה, רה, סי, לה, פה, רה. זה ארפג'ו. פשוט ארפג'ו רגיל של רה מינור 6, מי שלא מכיר את הפוזיציה הזאת, אז ברוכים המכירים. אז אני נגן שוב את החיבור בין הפארט השני לפארט הראשון לפארט השני, ואחרי זה נמשיך. אוקיי, עוד פעם. והסיומת
הסיומת של הליק הזה זה בעצם סולם מוקטן שהוא יוצא מציל מי במול, ויש כזה ליק קטן, יראה אותו. אז יש לנו, זה הליק, יש לנו מי במול, פה דיאז, לה, דו דיאז, דו בקר, מי במול, פה דיאז, לה. ואני מסיים את זה על המייג'ור שזה לה במול, ואני מוסיף, אפשר להוסיף את התוספת של ה... אנחנו כבר עכשיו על הקורד לה, אז הלה במול זה המייג'ור שלו. אפשר ללכת לתשע שזה הציל בי, מי שזה החמש, ולחזור לארפג'ו של דו דיאז, לה. אפשר לסיים על המייג'ור, אפשר לסיים את זה על השלישי שזה דו דיאז פה, לה במול, מי, דו דיאז. אוקיי, זה הארפג'ו של לה, בעצם מייג'ור, לה מייג'ור כזה עם התשע. נגן שוב את כל המהלך הזה לאט, אני מקווה שההסבר הזה מובן, שאפשר כאילו להבין במה מדובר פה, וגם, ולא רק לראות מה אני מנגן. אוקיי, עוד פעם. הרבה פעמים השימוש הזה במוקטן שיוצא בעצם, עכשיו אנחנו אמורים כאילו לסיים על הקורד A מז'ור, ואני בעצם מנגן איזה מוקטן קטן, קטן על ה-A מז'ור, על ה-A בעצם שעובר דרך הציל A, לפני שאני מגיע לפתור אותו לאחד הצילים של המז'ור. זה מאוד כזה סגנוני, מאוד ג'אנגו. זה כזה מוקטן והארפג'ו של A מז'ור. אז בעצם הארפג'ו, אני מתחיל אותו, אני יכול להתחיל אותו מציל A מאיפה שאני רוצה, זה תמיד ישמע טוב. ואני מסיים אותו על אחד מהצילים של הארפג'ו של A מז'ור. זה בעצם המשחק בין המוקטן לבין המז'ור. זה מאוד יפה, מאוד כזה ג'אז צועני. אז טוב, אוקיי, אז בוא נחזור, אני אעשה שוב חזרה קטנה על כל הארפה, על כל הליקים, על כל הארבעה, אני מקווה שהכל מובן. זהו, מי שיש לו שאלות מוזמן לפנות אליי, לכתוב בהערות, אם רוצים שנדבר על איזה נושא מסוים, אם זה ביכולות שלי וביכולות שלי, אז בכיף, אני אשמח, זו זכות גדולה. וזהו, אז אני אתחיל, פרזה מספר אחת שדיברנו עליה, בפוזיציה הזאת, אני נגן אותה כזה מדיום. זה גם אחלה סיומת, הסיומת הזאת. אז כאילו לרדת, אמרנו, לרדת את הארפג'ו של ה-A מז'ור ולחזור את ה-Re מינור 6 ולפתור אותו. אוקיי, נגן את זה שוב. פרזה מספר 2. או, עדיף תחס את הסוויפ הזה. אוקיי? פרזה מספר 3, פוזיציה בגבוה. עוד פעם, עוד פעם, אחרונה. אוקיי, וליק מספר 4 שדיברנו עליו. סליחה, עוד פעם אחרונה. פעם אחרונה חביבה.
אז זהו, אנחנו נסיים פה להיום. שוב תודה רבה למי שהיה איתנו, למי שהצטרף, למי שחזר, חזרה. היום התוכנית הוא בחסות פלפל שחור. וזהו, שיהיה אחלה המשך שבוע לכולם. נפגש בעזרת השם ביום חמישי לשיעור מספר 5. היום זה היה שיעור קצר מספר 4. אהבה, גאולה, אחדות ושמחה בלב. אמן.